אז חברים, אנחנו בחלק שני, בטעות נכבה לי הטלפון, אז שנייה אני אסדר אתכם. אמא. אז אני אביא לך את הפלאפון שלי. יאללה. יו, אמא. אני עוד שנייה אתן לך. זה גם היה אמור לקרות, אתה יודע. תמותי את החיים. רק ככה היא. רק ככה היא. כן, זה בסדר. כי הכסף זה הכי ברור לי. אתה יודעת, אני חייב לקחת כסף. אמא, וואו. עיגול או משולש? עיגול ומשולש ביחד. הרג אותו. ואיפה ספיידי? הוא באמצע נגד, נו. איך קוראים לו? הענק הזה. כן. שכחתי איך קוראים לו. כמו שלנו היה. איש שחול. נגיד איזה אחר. יס, הגעתי. איזה סיום לא אחי. מי ישחק? עוד שנייה אני נתחיל. היא קוראת לי בפלמון. ואני קורא לך מאמתיתה. אם לא אמרתי את זה, אני כבר לא זוכר מי ששכח לשים לייק ולהירשם לערוץ ולהביא. טוב לשחק.